שלום וברכה. כולנו מצפים למלך המשיח שיבוא לגאולנו במהרה בימינו, ויהי רצון שיהיה בחסד וברחמים כמובן. כל אחד ואחד חושב בעצם, הלוא כבר הגיע הזמן, לא? אנחנו כל כך סובלים, כל כך עברנו גלויות, תלאות, שואות, רדיפות, מה לא עברנו? גם מבחינה ביטחונית, כל מה שכתוב בחז"ל בסוף מסכת סוטה כבר, הדברים מתגשמים, מתקיימים, בעקבותה המשיכה, יהיה ככה ויהיה ככה, כל המלכות תהפך למינות וכו' וכו'. זאת אומרת, בעצם הזמן הגיע. נכון מאוד. אנחנו הלא אומרים, ב-13 עיקרים, אחד מהם של הרמב"ם, הוא כותב שמה, אני מאמין באמונה של אמה, בביאת המשיח, ואף על פי שהתמהמה מכל זה יחכה לו בכל יום שיבוא. כלומר, בעצם יש פה מידת הסבלנות כבר 800 שנה שהרמב"ם כבר כתב את זה. כל אחד ואחד אומר, נו, בוודאי, בוודאי הגיע הזמן, הוא יבוא. יש לי כל כך הרבה פה קלח ומטען כבד, יש לי להוריד לפניו. השתבח שמו לעד, נהיה דשנים ורעננים, יש תחת גפנו, תהנתו, וזה יופי. אז כשיבוא, שיבוא כבר, נו, רוצים כבר לראות את פני המלך המיוחד שכולם כבר מצפים ומאחלים ומפללים בתפילה בלי סוף, יצמח דוד עבדך ותצמיח, וכו' וכו'. וגם כן ביעלה ויעבור, בברכת המשיח, איפה לא מזכירים את המשיח? בכל מקום, בכל מקום. פשוט פלא פלאים. נו, אז יאללה, נוריד לפניו את כל מה שיש לנו. זה יופי. ברוך השם, יגיעו ימים טובים. זה מה שבעצם נדמה לנו. אחים ואחיות יקרים צריכים לדעת דבר אחד. אני רוצה רק להקדים כדי שנבין במה מדובר. אולי זה ישפוך אור, ואז בעצם זה קצת יעשה סוויץ בחשיבה שלנו. אומר הקב הישר, היה רב קדוש ומקובל לפני למעלה מ-200 שנה, שבזמן הארי הקדוש, בצפת, מי לא שמע על הארי ז"ל, נפטר בגיל 38, דברים שלא התגלו בזמן רבי שמעון בר יוחאי, גילה אותם הארי ז"ל. אנשים שהיו באותו זמן, היה להם חלחלה ופחד גדול, רק לא להתקל עם הארי הקדוש. אריה, לשון אריה, משל איזה אריה, באמת. למה? הוא קורא את כל מה שכתוב על המצח ויודע דברים, מה שנעשה בחדרי חדרים עוד לפני 50 שנה, לפני שבאת לעולם ובכל הגלגולים של האדם, פלאי פלאים אחת לאחת, לא שום פספוס. האריה הקדוש באמת זכה, רוח השם דיבר בו, ראה מסוף העולם ועד סופו. ידע את כל הגלגולים וכו' וכו'. כידוע, ידוע, אריה הקדוש. אומר רק אבא ישר, אם כך בשר ודם, הארי הקדוש, כשהקדוש ברוך הוא יתגלה, ומלכותו בכל משלה, ואז הפחד יהיה כל כך גדול, שהוא ישתבח שמולד, ממנו יפלא כל דבר שהוא בוחן ליבות וכליות. המשיח שיבוא לגאול אותנו, אחים ואחיות, תשימו לב, ברוח שפתיו ימית רשע, לא למראה עיניו ישפוט, וריחו ביראת השם. במרחק של קילומטרים הוא קורא אותנו, מריח אותנו, יודע בדיוק מה שקורה איתנו. הפחד יהיה גדול שאנחנו נברח לכל מיני מקומות בערים, בנקיקים, העיקר בפחד השם ומהדר גאונו, שלא נתקן עם המשיח ברגע שנגיע לסיטואציה הזאת. מה עלינו לעשות? בואו ונכין את עצמנו שלא יהיה לנו הפתעות חלילה וחס בלשון המעטה. להכין פרושו של דבר, להתכונן לביאת המשיח. איך היו צדיקי עולם מתכוננים? איך הבבא סאלי זכותו תגן עלינו? אומרים שאפילו היה הולך, חוץ מכבודכם, למקדחת. הוא היה נלחץ מהר מהר, שמא יבוא המשיח. איך הוא יקבל את פניו שהוא לא לבוש, שהוא לא מוכן? וכן כל צדיקי עולם, תמיד מראש מאוויים, קודם כל הם ידעו. צריכים לחכות לביאת המשיח, צריכים להתפלל על מלכות בית דוד, שהקדוש ברוך הוא גם אמר די לצרותיו של המשיח, כמה הוא סובל בגללנו בעוונות הרבים. אם לא נכין את עצמנו, אנחנו הרי נברח, יהיה לנו פחד גדול ונורא, לא יאומן כי יסופר. לכן אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, שלושה דברים באים בסרך הדעת, אתה לא חושב עליהם, פתאום הם מופיעים לך. מציאה, למצוא איזה חפץ, הקרב, מישהו מתכונן להקרב, וגם כן משיח. פתאום זה יגיע. וואו, צריכים לכן להתכונן. להכניד מתי זה יגיע. זה יפתיע אותנו ביום אחד, כן?
והרמה הראשה. מה העניין של העקיצה למציאה למשיח? שימו לב, המהלך הוא כזה. יהיו אנשים כשיבוא המשיח, זה יהיה בשבילהם ממש מציאה. לא בגלל היסטורים שלנו, לא בגלל הצרות, לא בגלל המשכנתה, ולא בגלל מה שסובב אותנו. בגלל שאנחנו רוצים כבר את מלכות בית דוד, מצפים וקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בקרוב. כמה זמן מחכים ומצפים למשיח, וכמה הכנות עשינו, וכמה התכוננו, וכמה שיפרנו ושינינו את המעשים שלנו. ויהיו אנשים שלא התכוננו כדי הצורך כמו שצריך. הרי שהמשיח יהיה עבורם כמו עקיצה, ואז הפחד יהיה מאוד מאוד גדול. בואו ונכין את עצמנו, בואו ונשתדל ונתכונן, שיהיו את הכלים כדי להגביל את בני המשיח שיבוא לגאולנו. מתי? זה הכל תלוי בנו. זה יכול להיות בכל רגע נתון, יכול להיות אולי נסיים כבר נשמע על בשורת הגאולה, וייתכן מאוד שאין פה עניין של ידע. לא, הכל במה תלוי, בהכנות שלנו. איך כותבים את המילה משיח? מם שין יוד חט. יש שלושה דברים, אחיות יקרים, שלושה דברים. דבר ראשון, זה קשור כמובן לאמונה שלנו. ועוד דבר, זה קשור לתפילות שלנו, ולהתאמץ, להתפלל, ובזכות לימוד התורה. משיח, מם שיח. מם זה 40 יום של קבלת התורה, קודם כל, כמו שאומר רוח חיים הקדוש, המשיח לא חפץ לגאול עם שבטלנים, ברגע שמרפים אותנו מהתורה, ויבוא עמלק, להרבות בעסק התורה, מם, 40 יום שהתורה ניתנה לנו, שיח, שיח שפתותינו, להתפלל, להתפלל, לגאולה הקרובה, שיהיה בחסד ורחמים ולצפות ולייחל, ומעל הכל, זה להאמין. כי רק אז בזכות האמונה אנחנו בעזרת השם הלוואי ונשרוד. כי משיח זה ראשי תיבות, משיח מם שין יוד חט, נכון? מי שמאמין יישאר חי. יהי רצון שנזכה במהרה בימינו חסד וברחמים. יהיו ברוכים.